האולפן הפתוח, ערב טוב עם ישראל מירושלים, בירתנו הנצחית, כאן אולפני ערוץ 20. תוכנית נוספת שלנו כאן עם התורים שלכם מהבית, השאלות שלכם מהבית, התגובות של עם ישראל, ענייני היום, כל הדברים המעניינים והחשובים, והערב חברים. מי שלא הספיק, אני אתן לכם ככה דקה לרוץ, לעשות פופקורן, הולך להיות פה שמח, על האש, איזה יופי, הגלידת הפיסטוק של אהוד ברק, שלא שמעתם עליה אף פעם, עוד מעט תשמעו את העדויות, מי באמת אכל את גלידת הפיסטוק, וכמה הוא אכל. וגם, לא רק גלידת פיסטוק. אהוד ברק, עוד מעט בשבילך, חגיגה, אך עוד מחכים לתגובה שלך שעוד לא הגיע, אוטוטו, כל הדברים האלה. וגם, השמאל בישראל, שכל הזמן אומר שהימין מסית, והימין קיצוני, והימין והימין והימין, חדרנו להם לקבוצות וואטסאפ וטלגרם, והוצאנו משם חומר, היום ונורא, כולל כדור בראש של ראש הממשלה. השמאל בישראל, איזה יופי. ומשטרת ישראל, עידית סילמן, ערב טוב, מה שלומך? בסדר. אז איפה משטרת ישראל? בתחנות. עושה במחאות של השמאל, שם היא נמצאת בדרך כלל, שם היא פועלת, שם היא נמצאת, מי יחצנת אותם. אבל עוד מעט נספר גם למשטרה, האמת שכבר חלק יודעים, כי כבר חלק מהחומרים מסרנו למשטרה, אבל במשטרת ישראל פתאום ראו איך מתכננים לדפוק להם איזה עלת בייסבול בראש. כנראה גם להם. ככה הם מתכננים, אבל הרסנו להם את התכנון הזה שניסו לעשות, ובהמשך נדבר גם על זה. אנחנו בתוכנית שלנו כאן, חברים יקרים, עם הטורים שלכם מהבית, בהמשך יהיה כאן גם אריה קינג, שחם אש רותח על נושא הריבונות. בימין יש חגיגה שלמה, מועצה אזורית שומרון, ראש הממשלה. יש מי שבעד, יש מי שבנגד, יש מי שטרם החליט מה דעתו בעניין. כן, כולם בעד, רק השאלה איך בעד. איך לעשות את זה ובאיזה צורה, מה זה כולם? לא, צריך לומר שיש שם כאלה שמתנגדים. גנץ לא יודע מה, גנץ טוב לו עם המריבות בימין עכשיו, כי אולי... זה נוח. אולי יצא מכל ה... הוא יביע את דעתו רק אחר כך. רק אחר כך. כשהוא באמת יראה את המפות ו... כן, ויש גם דברים שצריך לומר, את יודעת, בסופו של דבר אנחנו מדברים על ארץ ישראל, שזה שמירה על עצמנו, שמירה על מה שקיבלנו. וצריך לשמור עלינו ועל הכל, ובתוך הדברים האלה יש את חיילי צהל שפועלים למעננו, ויש חיילי צהל שלא נמצאים ולא חזרו הביתה. בואו נפתח חברים עם הטור הראשון של אור כהן, החברים של אדר, זכרו לברכה. אלן בועז, אנחנו החברים של אדר פה, כדי להגיד שהוא לא שב, ואורון לא שב, ואנחנו כאן כדי להשיב אותו. שש שנים אחרי, כמעט שש שנים אחרי, ואנחנו נעשה את זה במהרה. בדרך של הדר, בדרך של אורון, הומניטרי תמורת הומניטרי. לא ניתן יד לשחרור מחבלים ולפגיעה בביטחון מדינת ישראל, אלא להפך. טוב, עידית, זה נושא ש... הרבה, בוא נגיד את זה כך, הרבה חוששים לדבר עליו ולומר את דעתם האמיתית. נכון. וצריך לשים דברים על השולחן. לא רק חוששים, הם חושבים שזה איזשהו תפוח אדמה לוהט, כשבעצם אנחנו מדברים בבנים של כולנו, בחיילי מדינת ישראל. כל הורה שולח את הילדים שלו לקרב בידיעה שאנחנו נלחם ונעשה הכל כדי להשיב אותם חזרה. אני חוזרת בדיוק היום מאותה צעידה של החברים של הדר גולדין, אנחנו יכולים לראות אותם על המסך, סיירת גבעתי שהקימו מיזם, תסתכל את המיזם עם ארון קבורה, בעצם וואו, רק... וואו, זה כואב, זה כואב, זה כואב, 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 כואב. כבר שש שנים שאורון שאול והדר גולדין שבועים בידי חמאס, כשבעצם מה שאומרת המשפחה, רואים כאן גם את אברה מנגיסטו ויש את אישה מסיעד, שצריך לומר, הם כולם שם, וזה לא רחוק מאיתנו. ומה שחשוב להגיד זה שמשפחות הבנים, משפחת גולדין, מדברת כל הזמן על הנושא הזה של לא לשחרר מחבלים. שיש לנו מנופים אחרים להתמודד ולהפוך את הנכס הזה של הבנים לנטל על חמאס. והשאלה, איך עושים את זה ובאיזה צעדים? החיילים, חיילי סיירת גבעתי, החברים של הדר, היו היום בבוקר אצל שר הביטחון בני גנץ, הוא אירח אותם בלשכה שלו, ושם הוא אמר שהוא יהיה מחויב באמת לנושא הזה, ולראות מה ניתן לעשות. תשמע, זה משהו שכבר היינו צריכים לעשות. אנחנו רוצים למנוע את הפעם הבאה, שידעו שכל חטיפה של חיילים מהווה נטל, לא מהווה כן, נטל. כן, אני חייב לומר לך, אני באמת אומר אולי משהו שהוא הרבה חושבים כך, אבל לא נעים להם לומר. אני קודם כל מכיר חלק מהחבר'ה שהיו היום מסיירת גבעתי, עם חלק הכרתי גם במהלך צוק איתן, שם חבר'ה... נהדרים. לא נהדרים, זה חבר'ה שהיית רוצה שהוא במשפחה שלך. זה נכון. בסדר? כולנו משפחה, אנחנו עם ישראל, אבל זה באמת, נוהגים לומר מלך הארץ, שזו לא הגדרה יהודית, אבל עדיין זה מובן מה אנחנו מתכוונים. אלה האנשים הטובים ביותר, שזה גם אנשים שממשיכים כל השנה עם הפעילויות האלה ופועלים. שלא ממשיכים כל השנה, אבל אני אגיד לך איפה הבעיה שלנו. הבעיה שלנו שאנחנו
חבורה, תסלחו לי על המילה, קשה לומר, לוזרים. פחדנים. לוזרים, זה יותר. למה? כי כשאתה מגיע למלחמה ואתה נמצא בקרב, בקרב, וחוטפים לך מישהו? אתה אומר, לא צריך לחזור מהקרב עד שהם לא אצלנו. עד הסוף. חד משמעית. עד הסוף. חד משמעית. עכשיו אני אגיד לך משהו לא פופולרי לשמוע. זה מאוד. אהוד אולמרט, שישב בכלא, העבריין הזה, כן? שחטפו לנו חיילים, החריב את רוב הדחיה. יכולים להגיד מה שהם רוצים. הוא היחידי שעשה את זה. אני לא אוהב את האיש, אני לא אוהב את הדעות שלו, הוא קיצוני, אבל כשהוא ניהל פה את העניינים, כן. הוא הלך, נכנס בלבנון, אני הייתי בקשר אז עם המשפחות, okay. עם ההורים, עשינו גם אירוע גדול אז בקריית מוצקין, ועוד דברים, אבל זאת התגובה שצריכה להיות לישראל. לא יכול להיות שחייל שלנו יוצא למלחמה בשביל לשמור עלינו, ולא יהיה מי שילחם עליו. ולא חוזר גם, לא יכול להיות. אז אני רוצה להגיד לך שמשפחת גולדין, והמשפחות בכלל, והחברים של הדר, עושים את המאבק הזה עבור אותם חיילים הבאים, שמדינת ישראל, אותם מפקדים ידעו, שלא יוצאים לקרב בלי שכולם חוזרים בצורה כזאת או אחרת. קרב מסיימים עם מסע ומתן כבר בסוף הקרב לעסקאות, מה שלא תקרא לזה, לשחרור אותם חיילים ולהבאתם בידינו ולארץ. זה לא צריך להיות ככה. שמשפחות מניחות את הילדים שלהם וכבר 6 שנים מחכים להחזיר אותם, כשבעצם היו לנו הרבה הזדמנויות, הרבה הזדמנויות שפספסנו. כרגע צריך לזכור, חמאס פנו בבקשה למדינת ישראל לנהל איזשהו מסע ומתן. זה פעם ראשונה שבעצם חמאס פונים, כנראה בגלל הצרכים ההומניטריים שלהם, הקורונה בעזה. יש כאן איזושהי הזדמנות בלי לשלם מחירים של שחרור מחבלים. תראה, כולנו סרוטים מהעסקה הזאת של גלעד שליט, של ה-1200, וזה באמת מחיר כבד. בוא נגיד את זה ככה, עידית, שחרור מחבלים יביא לעוד מקרים של גולדין. לכן אנחנו אומרים, כדי שזה לא יקרה, יש לנו דברים אחרים. אנחנו ראינו את אותו כסף, שהוא מנוע עיקרי לטרור ברחוב הפלסטיני. והבוקר ביטל גנץ את אותו צו של מניעת השלום, של מזכורות למשפחות מחבלים. וצריך להגיד שזה משהו גם שבנט קידם וחתם על הצו הזה, ואתה יודע, כל הזמן באו ואמרו לו, אל תעשה את זה, זה יביא אינטיפאדה. כמו השוק בחברון אגב, שאמרו לו, אל תעשה את זה, זה יביא אינטיפאדה. אבל מה? יש מקומות שבהם צריך להכריע ולהגיד את המילה האחרונה ולא לפחד. כאן אנחנו לא נהיה לוזרים. כן, גם בנט יכל להגיד לגנץ שפנה אליו במהלך ניסיון הקמת הממשלה, אני לא מדבר איתך, אני חלק מגוש. הוא לא אמר את זה. הוא דיבר איתו. אז גם צריך לשים את הדברים האלה, אבל הנקודה שנגעת בה, זה הדבר שהכי מפריע לי. דבר שהכי מפריע לי, בוא נסכם רק את הדיון בעניין הזה. הדבר שהכי מפריע לי, זה שבא שר, עושה משהו, בא אחד אחרי 5 דקות, עושה משהו אחר. שמע, זה קשה, יש לחצים של המערכת. עובדים עלינו בעיניים. הלחצים של המערכת. לא, צריך לעשות אולי איזה חוק, שאם חוקקו משהו, 5 שנים לפחות יישאר. אז צריך לחוקק את זה בחוק. בסדר, אבל אין, כי כולם דגים. למה? יש צווים, פשוט שר ביטחון, צריך לעמוד בצו הזה. רבקה סעדיה כותבת הומניטריות תמורת הומניטרי. יפה, רבקה, אנחנו משבחים אותך, תודה רבה. פדון כותבת כך, לא לשחרר מחבלים, יש הרבה דרכים להחזיר אותם. צודקת. מסכים לחלוטין. לא משחררים רוצחים, רוצחים צריך לחסל. צריך לגמור את הסיפור הזה ולעבוד בצורה אחרת. חמאס צריכים לדעת שכל חייל יהיה עבורם שיהיה. נטל ולא נכס. טוב, אני רוצה, בסדר. לפני שנקפוץ לתורים הבאים, קדימה. להיכנס לנושא מאוד מאוד חשוב. את יודעת, מחתימים את הימין, מי שהכין פופקורן, יהוד ברק, עוד מעט. אז עוד מעט. עוד מעט, יהוד ברק כבר צופה בנו, מחכה לראות. יש הפגנות לפני יהוד ברק. מה העדויות עליו? כן. חגיגה, יהוד, חגיגה, תתכונן, עבדתם על כולם, מקליט את הפיסטוק, אמרה לך לגלה שקנו אותה בשבילך. הוא יושב עכשיו בלחץ הוא יושב. ואיך הוא התעצבן, שהפסיקו להביא אותה. עוד מעט, אתם תשמעו את הדברים. אבל לפני זה, אני רוצה, כן, אנחנו באמצעות כל מיני גורמים הצלחנו לקבל עדויות, מידע מתוך צילומי מסך, מתוך קבוצות טלגרם, גם אתמול, גם היום, ועוד כל מיני דברים על התכתבויות של השמאל, איך להתארגן למחאה, שהייתה כבר אמורה להיות היום. לא סתם מחאה, צריך לומר. כן, אלימות, הסתה, נכון. לפגוע בראש הממשלה, כל הדברים האלה מסביב, והצלחנו גם פרסמנו את החומרים האלה, והיום הם כבר התחילו למחוק דברים. צריך לומר שגם גורמי משטרה. אבל אתם שם בשמאל, שאתם יודעים שאנחנו הולכים לדבר על זה, על הקבוצה שלכם, על הקבוצות. מדובר בכמה וכמה קבוצות. לא אחת, מאות אנשים, מאות פעילי שמאל. וגם צריך לומר שגורמי משטרה פנו אליך בבקשה להביא את אותם חומרים. כן, הנה, את מגלה משהו שאולי לא היית אמורה לגלות, אבל בסדר, יאללה. זרמנו, הכל פה מותר, בעצם הכל חופשי. אל תגיד לי משהו שאסור לך להגיד אותו. מעורב, חופשי, אני לא מסתתר מכלום, הכל בסדר, אבל בכל מקרה שידעו אלה בשמאל שצופים בנו ויודעים שאנחנו הולכים לפרסם כאן עכשיו את הדברים, שגם מה שמחקתם כבר הוא עבר למשטרה. דאגנו להכל, הכל מגובה. יש עוד הרבה חומר שלא פרסמנו, ואני אתן טיפ קטן.
עידית, גם שימוש בנשק כתוב באחד המקומות, אבל זה... בעלות ובנשק. אנחנו לא נחשוף את זה כאן ובהמשך. טוב, חברים, תראו לנו רגע למסך ככה את ההתכתבויות, את הזה, ואני ככה אתחיל קצת לקרוא בשביל שתבינו, תבינו מה שקורה. אני ככה קורא חלק, יש המון המון חומר, אולי תגדילו לנו את זה קצת בלעדינו, ככה אם נצליח קצת לראות, אני לא יודע איך זה נראה, אבל בכל מקרה המטרה היא להעביר את הרחובות, צמיגים בוערים, בקבוקי תבערה, לכיוונם או לכיוון בניינים חשובים. המטרה היא בסופו של דבר לזרוק את זה על בלפור. כך הם כותבים. זאת אומרת, לקחת בקבוק תבערה ולזרוק את זה על בלפור. עכשיו, למה הם כותבים את זה אתמול? למה הם כותבים? כי כשאמרו לזרוק בקבוקי תבערה על בלפור, והגיש ראש הממשלה תלונה, והבן שלו הגיש תלונה, בכלל לא התייחסו לזה, הם בדקו את זה, אז ממשיכים, וזה ממשיך. אז אפשר לזרוק בקבוקי תבערה, משטרת ישראל, תודה רבה לכם. הם גם מדברים על לבוא עם מסכות אבח כדי שהם לא ייפגעו מהדברים שהם זורקים מעצמם. אבל המטרה היא שהנפצים, הרעש, החזזים, השריפות יגיעו מתוך ההמון. מה זה שריפות? הם מציעים. הנה, הם מחפשים איבנטים של אותה הפגנה. איך את רואה כל כך רחוק, איזה יופי. רואה, הנה, לא להגיע עם פלאפונים, לא משנה מה, חברים, שלא יהיה אפשר. כן, כדי שלא יעלו עליהם, בדיוק. וחז וחלילה, שלא ידבקו בקורונה, זה הולך להיות משהו המוני, שלא יצטרכו להיכנס לבידור, יש שחרונים. המטרה היא, ואני קורא את הדברים, חברים, זה חמור. משטרת ישראל, חברים, גם הדוברים שצופים בנו עכשיו, תתחילו לעבוד כי זה חמור. המטרה היא להבעיר את הרחובות עם צמיגים בוערים ובקבוקי תבערה לכיוונם ולכיוון בניינים חשובים. קראתי את זה קודם, אבל המטרה היא בסוף ממשל. לזרוק על בלפור. הם מדברים כאן לפגוע בשוטרים, לפגוע בשוטרים עם מלט בייסבול. כך כתוב. ותתגרה, ותסלחו לי שאני קורא את המילים האלה, אבל זה מה שכתוב וחובה להגיד את זה. תתגרה בשוטר, כך מציע אחד בקבוצה, הוא מציע לחבר'ה איך לפעול, תתגרה בשוטר, תקרא לו בן זונה, אתה מקופל על הרצפה ויצרת מספיק בלגן. ואז לא נתפנות, שיסחבו אותך כמו שק תפוחי אדמה בכוח. תשמע, לא רואים כאן איזושהי כוונה ורעיון אידיאולוגי. יש כאן אלימות לשם אלימות והרס, יצירת אנרכיה מוחלטת. כנראה שיש מי שאותם פוגרומים בארצות הברית עלו לו לראש ורוצה לשחק פה באש, מה שמסוכן מאוד. ומזמינים את זה, כמובן, למשרדי ממשלה, לבניינים... לפני הפסקה, רק עוד איזה כמה ציטוטים. צריך באמת לוודא שמגיעים פה אנשים עם נפצים ובקבוקי, בלוני צבע או בקבוקי תבערה, שכל אחד ייקח אחריות שלא ניצא פרשים, ככה שמאל כותב להפגנות. ומישהו בכינוי מדיין כותב, אין לנו בעיה גם למות. הבא להורגך, השכם להורגו, זה הדיבור פה. דיבור חמור מאוד. ובנוסף... אפשר לקרוא בעצמכם ולראות שיש כאן מטרה אחת של העברה, של הדמוקרטיה היפה שלנו לאנרכיה מוחלטת. אין כאן, יש כאן עוד חסימת כבישים, עוד פצועים, דברים כאלה שאנחנו נראה הם מסוכנים, אין ספק. ונסיים רגע לפני הפסקה עם הדבר החמור הבא, שמשטרת ישראל מכירה אותו כבר מהבוקר, ועד לרגע זה אין עצורים, לפי מה שאני בדקתי לפחות, והם יכולים להגיע בדקות לאנשים האלה. אז איפה המשטרה שלהם? הם יגיעו, הם יגיעו. את יודעת למה הם יגיעו? נו. כי השר אוחנה מעורב. הפעם יש בעל הבית. יש שר בטאפ רציני. יש בעל הבית, יש בעל הבית, כן. והם ככה כותבים, ללכת, אני מצטט, ללכת לאיפה שביבי נמצא כרגע ולעשות לו משפט שדה. לעשות לביבי משפט שדה כדור בראש. כדור בראש לראש הממשלה בנימין נתניהו. זה מה שכותבים בשמאל הנאור והמיוחד. עכשיו, את הדברים, רק לסיום, אותם. עד לרגע זה, אף אחד מעיתונאי השמאל, לא לקח התקשורת, את זה, לא פנה אליי. הם יודעים לפנות אליי לחדשות 04, 04, במיליון נושאים. בוא, אז תן לנו את זה ותן לנו את זה. לפעמים גם גונבים בלי לשאול. אז איפה אותם עיתונאים? שמים קרדיט 04 בלי לשאול, אבל זה לא מעניין אותם. כדור בראש לראש הממשלה, לא מעניין אותם. אז איפה אותם עיתונאי שמאל? לאן הם נעלמו? לאן? טוב, אז אנחנו מקווים שהמשטרה תיקח אחריות פה. הם לא עיתונאים, נקודה, הפסקה קלה, ואנחנו מיד מיד חוזרים. פופקורן בינתיים, מי שלא הכין, עוד מתיעוד ברק. קדימה. חזרנו, אולפן הפתוח, אולפן הפתוח בינתיים, כי אנחנו איתכם ביחד מחפשים שם, אתם יודעים. אז ל-054 שלנו, לשלוח לנו שמות. אז להציע שמות? יש כבר כיוונים מעניינים, כיוונים מעניינים. תן איזה ספוילר קצר. כן. מישהו כותב כאן, בועז גולן, אתה פחדן ומוג לב, ראש הממשלה עומד לדין כמו דרייפוס, ואתה לא מפרסם דברים חשובים שאתה יודע. מה אתה יודע ואתה מפרסם? אתה לא עיתונאי. אז תחליט. אם אני לא עיתונאי, אז למה אני צריך לפרסם? אתה סותר את עצמך, אבל...
כדי לא להעליב כאלה שפונים, אני אפילו לא אומר את שמה מטרוע, אבל אני קורא דברים נגדים. אבל אתה יכול לתת ספוילר באיזה שם של תוכנית. מה הציעו? מה היה? ספוילר? כמה עשרות נתתי עם ציטוטים, אבל יש פחדנים שיודעים לכתוב את הדברים האלה, והכל בסדר, אבל אנחנו קוראים הכל. מה שקופץ, רואים, מדברים. התורים שלכם מהבית, זה מה שחשוב כאן. תמשיכו גם לשלוח לנו ל-054-307-0000, כ-30 שניות, אם זה 31, 2, לא נורא. גם תכניס. כן, אם זה 40, מתחיל לקזז אתכם. אבל לשלוח לנו תורים בכל נושא שאתם רוצים. אתם תראו היום את המגוון של הדברים שקיבלנו, מעניין, ראית. מעניין ביותר. מאוד מעניין. בלי קשר. היו אפס כל מיני, אבל... אבל כל מה שעם ישראל מעלה, אנחנו מדברים כאן. אוהבים או לא אוהבים, מדברים. מדברים, נותנים בראש. דרור כהן זאדה, הירושלמי. קדימה, בוא נראה אותו. תראו איזה יפה, על הפייק ניוז. היי בועז, אני דרור מירושלים. אני רוצה לדבר על בעיית הדיסאינפורמציה והקונספירציות. יש כל מיני טענות. הזויות, מדומיינות אפילו, וחסרות שחר שרצות ברשתות החברתיות, וגורמות לחרדה ולפאניקה מיותרת בציבור. אני חושב שזה בעייתי גם ומסוכן אפילו, כי זה עלול לגרום לאנשים לא להאמין להנחיות ולא להקשיב להן, וזה עלול לגרום לחלילה התפרצות של גל שני. טוב, זה פייס, גל שני, כל הדברים האלה, אבל בוא ניקח את זה קצת צעד קדימה. קדימה. ראש הממשלה, תראי, פעם היו דיווחים של פייק ניוז ולא היו מתייחסים. עד שהרשתות החברתיות נהיו והוואטסאפ. משהו רציני. מתי התחילו בישראל לדווח פעם ראשונה שזה פייק ניוז? זה היה דובר צהל בצוק איתן, שדיווחו כל מיני דברים על חיילים לא נכונים. דובר צהל אמר, בניגוד לפרסומים, פעם ראשונה שזה היה בהיסטוריה בישראל, היום זה כבר נוהג, אין ברירה, משרד הבריאות, כולם. וראש הממשלה לפני כמה ימים נאלץ להגיד, די, צאו מזה, אני לא הולך להשתיל שבבים לאף אחד בראש. טוב, אבל תראה, זה פייק ניוז של השלושת החודשים האחרונים פה עם כל גל הקורונה. כן, אבל אני אתן לך דוגמה, ראש עיריית קריית ביאליק. אז מה אתה עושה, נמחק את כל הפייק ניוז מה... ראש עיריית קריית ביאליק, אלי דוקורסקי. רגע, מספר לי מה קורה בעיר אצלם. אנשים, פרסם מישהו ששתלו במנורות, בפנסי הרחוב, בקריית ביאליק. מצלמות. לא, מין שבב כזה שגם יכול לחסל אנשים. עכשיו, בעיר אחרת, שברו את הפנסים האלה, כי זה מה שפרסמו. אתה יודע, זה מתחיל להיות מסוכן. כי אנשים אומרים, אל תלכו לטיפות חלב להתחסן, כי מה שיעשו בילדים שלכם, ישתילו בהם שבבים. ואז מה אנחנו נראה? לא רק גל קורונה, יבוא לנגוד חצבת וגל שאלת, ו... תקשיב, זה יכול להיות אפילו אפס מסוכן. כן, קטע, הדבר הזה צריך לומר בנושא הזה, עוד מעט, עוד מעט תיעוד ברק, אני כבר מריח קופות קורן מהבית. אגב, יש ועדת קורונה, ברשותה של יפעת שאשא ביטון. יפעת שאשא ביטון אמרה שהיא תדון בכל הדברים האלה בתוך ועדת הקורונה, והיא תבחן אותם לאשורם אחד לאחד. אז שווה קצת לסמוך על אותם אנשים שיושבים בכנסת. בכל אופן, אתה יודע, אחרי שלושה סבבי בחירות, בוא נראה שלושת הסבבים. אם באמת אותה ועדה תצליח לייצר איזשהו משהו ולהביא קצת שקט לתושבי מדינת ישראל. ואז זה יהיה כמו שבנט עצר את הנושא של התשלום כספים למחבלים. אז אתה חוזר על זה? כי ראינו שדנצה ויבטל. ככה זה. ככה זה, וזה בדיוק מה שאני אומר על הריבונות. אנחנו נדבר על זה בהמשך. בסדר, אבל אנחנו צריכים להקים פה ממשלת ימין. אבל זה בדיוק, כמו מטר יקינג יהיה כאן, זה בדיוק מה שאני אומר על הריבונות. אנחנו צריכים להשתמש במה ש... לא, אנחנו... לא, עזבי ימין, שמאל. אנחנו... אתה מדבר על ריבונות, אתה מדבר הזאת... על צו לשחרור כספי מחבלים. שנייה, מדינת ישראל קיימת, ואנחנו באנו לכאן מהתורה, מהתנך, אנחנו יכולים ללכת אחורה לכל מיני דברים אחרים, אנחנו מסורת, אנחנו יודעים בדיוק מה אנחנו עושים כאן, אחרת יכולנו להיות בשוודיה, באוגנדה, במקומות אחרים. אחר. אנחנו כאן. אנחנו הקורונה בארץ, אפילו חיזקה בארץ, את זה. אנחנו בארץ, של, בארץ שלנו, שקיבלנו מהקדוש ברוך הוא. קראתי השבוע פרשת לך לך את הציטוטים. לך לך מארצך, מולדתך, כן. הכל, לארץ, כל הדברים האלה מסביב, לכאן את התהיה ולזרחה עד עולם. לא טראמפ נותן לנו את הארץ הזאת. לא טראמפ. אנחנו, אני לא נגד טראמפ, לא התבלבל, אני חושב שטראמפ זה הדבר הכי טוב שקרה לנו, אבל... אתה יכול לסכם לתוכנית טראמפ. זאת הבעיה, אנחנו צריכים דבר טוב שיקרה לנו, כי אנחנו לא עושים את מה ששייך לנו. פשוט הזוי. אז מה אתה אומר על תוכנית טראמפ? אנחנו גם תכף נשמע. כן, יהיה פה אריה קינג עוד מעט. אבל לפני אריה קינג, יש לנו כמה? 7 דקות בערך עד להפסקה. כן. אהוד ברק, יקירנו. נו, הנה. אתה חשב שאתה אוכל לך גלידה בבית, צופה בנו. אני לא יודע אם בטעם הזה, כי כנראה לפי העדויות, כנראה נגמרה הגלידה בישראל. אז לפני שאתם כבר שמים את הזה, תנו לי רגע להוציא את החומר, שאני אדע לקרוא את זה גם. אבל זה אהוד ברק, שאני צריך לומר לך... אני מסתבר שאנחנו מכירים גלידה ירוקה מאוד מקומות. כן, אהוד ברק, כאשר היה שר הביטחון, היה מגיע לראש הממשלה, למעון בבלפור, נפגש, מדבר, ועדויות שאנחנו דיברנו עם עובדים במעון לשעבר,
שמספרים איך אהוד ברק התנהג בנושא האוכל, ולמי באמת קנו, כך הם טוענים, את גלידת הפיסטוק. אותו סיפור שיחסו לראש הממשלה נתניהו, אז אתה אומר שמה שמדברים על הסכמי קמפ דיוויד, שהוא היה מגיע לשם, והיו שם גם כל מיני סיפורים מאחורי הקלעים, אז יש מצב שהדברים שנאמרו שם גם נכונים? תשמעי, אני... את מכירה את זה. הכל יש מצב. הכל יש מצב. אני רוצה לקרוא לכם, הנה, בואו, קדימה. החומר אצלי. קדימה? אני לא רגיל לכל כך הרבה דפים. כי יש הרבה גלידה. טוב, הגלידה הירוקה של אהוד ברק. כך אומר לנו עובד במעון ראש הממשלה. כל פעם שאהוד ברק היה מגיע למעון, הוא היה ישר מתחיל. תביאו לי סטייק, תביאו לי אוכל. עוד בדרך, לפני שהיה מתיישב, היה אוכל גלידה עם פיסטוק ושוטה בייליס. מי שלא יודע, זה האיריש קרים הזה. כן. זה היה מחזה קבוע. עובד נוסף במעון ראש הממשלה. עוד לא היה מגיע לסלון, תביאו לי כוס, אוכל חצי קילו גלידה פיסטוק כמו כלום. אני לא מגזים, כך אומר. גלידה פיסטוק זה משם. לפחות בקבוק בייליס באותה הכוס, כוס אחר כוס, הכל בוולגריות, בנהנתנות. אני זוכר אותו ממתין בסלון, מנגן בפסנתר, איך שהבאנו לו לשתות, הוא ישר כבר היה אומר, תביא עוד. ככה, אני חוזר, והוא סיים את הקודם. ממש צרוב לי בראש הדרישות האלה של עוד שתייה, עוד גלידה, עוד עוגיות. מי שחושב שאת גלידת הפיסטוק קנו פה לראש הממשלה, טועה. זה היה לאהוד ברק, פעם אחת הוא נכנס וביקש ואמרו לו שאין, הוא התחיל לצוק בקול. איזה בית ראש ממשלה זה? איפה הגלידה? אמרו לו שבגלל הפרסומים בתקשורת אי אפשר לקנות כלום יותר, והוא בשלו ממשיך לומר, איזה בית ראש ממשלה זה? חברים, העדויות האלה שאנחנו מביאים כאן, זה לא של עובד אחד ולא של שניים. זה עובדים לשעבר במעון ראש הממשלה, אנשים אמינים שאני שוחחתי איתם, קיבלתי את הפרטים, את המידע, יש עוד דברים שלא פרסמנו, פחות נעים לאוזן, אבל אפשר להבין את כל הלך הרוח כאן. אתה יודע מה מעניין? היה שם אחד שכתב שהוא מנגן בפסנתר. את זה אני לא ידעתי. ידעת שהוא אהוד ברק מנגן בפסנתר? וואלה, אבל אתה יודע מה אני אומרת? תראה, אהוד ברק כנראה עלה על משהו מאוד מאוד גדול. אהוד ברק מושקע בחברות קנאביס, כתבו על זה די הרבה וזה לא סאוד. ופה אנחנו מדברים על גלידת פיסטוק ירוקה, או גלידה ירוקה בכלל. תעשו אתם את ההקשר. יכול להיות שהוא עלה פה על איזשהו משהו. האמת שצריך להמליץ את זה לבן אנד ג'ריס. אולי אפשר לעשות איזשהו טעם יפה וחדש בנושא הזה. מעניין, אבל אם ניקח את זה לקטע הרציני... הרציני יותר. יורדים כל הזמן על ראש הממשלה, כל הדברים האלה, ואתה פה מגלה באמת, באמת, איפה הדברים האלה הלכו. קדמה דנן. אגב, פנינו לאהוד ברק, ביקשנו תגובה. אין תגובה. כן, לא מסרו לנו תגובה. מה שכן, לפני שלא מסרו לנו את התגובה ואמרו אין תגובה, אמרו לנו, אהוד ברק לא אוכל סטייקים כבר שנים. נכון, אבל זה היה לפני שנים. זה לא היה גם עכשיו. גלידת הפיסטוק כבר לא קיימת שנים במשרד ראש הממשלה בעניין הזה. ושוב, אני אומר, חברים, מייחסים לראש הממשלה בנימין נתניהו לא מעט דברים, וצריך לומר, כן. אגב, אתה יודע שאהוד ברק היה החייל הכי מאותר, שקיבל הכי הרבה עיטורים בצה"ל. יכול להיות שעם הגלידה הזאת, זאת הייתה הגלידה הכי מאותרת. זה גם גלידה, אתה יודע. כן, אבל צריך לומר, חברים, את האמת. גלידה ירוקה מהיום והלאה, אמור אהוד ברק. לא בנימין נתניהו, גלידה ירוקה. לא רק ביבי. כך היה אהוד ברק צועק שהיה נכנס. טוב, חברים, אנחנו מספיקים עוד איזה? אין לנו עוד איזה, נכון? אייטם קצר. עוד איזה טור? כן, בואי קצת תגובות. קדימה. קצת תגובות. אגב, האייטם הזה של השחרור מחבלים, מסתבר שזה... חזק, נוגע ללב. חזק, אבל נגד שחרור מחבלים. בוודאי. משה סיטרו כותב, הגיע הזמן לעשות סוף לעניין הנעדרים. איך הסוף? לא קיבלנו כאן פירוט ממנו, אבל העניין הזה... אני חושבת שמה שבאמת משפחת גולדין חרטה, של הומניטרי תמורת הומניטרי, אני חושבת שזה הוגן, אני חושבת שזה פייר. אנחנו ראינו את זה היום, באמת עם הצו הזה של הביטול צו של משכורות, תשלום משכורות למשפחות מחבלים, כל הכסף שהוא המנוע העיקרי של הטרור הפלסטיני, אנחנו רואים שזה אופציה רצינית למנוף שהוא נטל על חמאס, נטל על הרשות שמעבירה את הכספים בסוף לחמאס. אני חושבת שדרך שם יכולה לבוא הבשורה, אבל כשזה דבר אחד ועוד דבר ועוד כספים, וכסף קטרי שנכנס בכמויות, אז למה אנחנו יכולים לצפות? אני יודע למה אנחנו צריכים לצפות. זה ברור. זה אנחנו יודעים למה אנחנו צריכים לצפות. פשוט חוצפן וחזירות, זה מה שאומר אלי ביסמוט מהרצליה, וכותב, זה מה שיש לי לומר בעניין הזה של אהוד ברק. חייבים לומר את הדברים האלה. יש כאן גם מישהו שאני לא אקרא את תגובתו לגמרי, ואת רואה שזה גם... כן. לא אמיתי, לא פרופיל אמיתי, על... טוב, יש שאני מייחצן את ביבי בנושא של השבבים. נו, אז אתה מייחצן את ביבי? לא, אבל ביבי צריך להפעיל אותי עכשיו, למה להגיד? כאילו, זה החיישן בתוך הראש.
הזיות, הזיות, אבל בסדר. מה עוד, מה עוד, מה עוד יש לנו כאן? טוב, הצעות לתוכנית, שמות של התוכנית, תשלחו לנו, אחר כך אנחנו גם נקריא את זה. עוד מעט תהיה כאן אריה קינג איתנו בעניין הזה. ויש כאלה שמדברים על הפורמט של התוכנית, משתנה, כן, אנחנו משתנים, חברים, דיברנו על זה. אנחנו בעיקר מביאים את התורים שלכם מהבית, זה מה שחשוב לנו, תמשיכו לשלוח אלינו. להביא את הקולות מהשטח. אנחנו מקבלים המון, המון חומרים, יראו כאן גם בהמשך לא מעט תורים. גם חברי כנסת שולחים לנו, וזה יפה ומעניין, וזה מה שחשוב בשורה התחתונה. רגע לפני ההפסקה, נזכיר לכם שעוד מעט יהיה כאן אריה קינג, הנושא של הריבונות. תוכנית הוא נושא מאוד מאוד חשוב, אבל מה שחשוב זה דבר אחד שלא מדברים עליו, זה הנושא של ירושלים. בתוך התוכנית הזאת, על זה אריה קינג בן השאר ידבר כאן. יאיר את עלינו. צפוי שיהיה כאן קצת אש. הפסקה קלה, ואנחנו מיד חוזרים. הפתוח, חזרנו חברים יקרים, מחצית התוכנית כבר מאחורינו, לא הספקנו לאכול, אנחנו גלידה ירוקה. פעם אני אקח אותך לאיזה סיבוב שנלמד מה זה גלידה ירוקה, אריה קינג, אהלן. שלום, שלום. חבר מועצת, כבר סגן ראש העיר או? כבר סגן. כבר סגן ראש העיר, סגן ראש העיר חברים. מאחות. כיתוב, סגן ראש העיר. פעם שאמרת לך חבר, אמרת לי עוד לא. אני לוקח את הקרדיט כשמגיע לי, לא לפני. ומה, אחר כך ראש העיר? זה כאילו הולך לפני. לא, סגן זה מתאים לי בהחלט. בסדר, לא. צריך לומר שיש עניינים בנושא של תוכנית טראמפ, עוד מעט אנחנו ניגע בהם, ואני גם אזכיר ציוד שלי שהיה בעניין הזה בזמן שטראמפ נעם. אבל רגע, ראיתי גם פה איזה כמה תגובות חשובות על מה שדיברנו קודם. כותב לנו הרצל חג'אג', אביה של שיר, זכרה לברכה, שנרצחה בירושלים, פיגוע טרור, ארמון הנציב. הוא כתב כך, היום הלכתי למחאה של משפחת גולדין לתמוך בהם להחזרת הנעדרים, אבל לא על ידי שחרור מחבלים. וגם יש לא מעט הורים שקולים שחשוב להם העניין הזה. צריך לומר, הרצל חג'אג', אני ראיתי אותו שם היום, באמת הביא חיבוק חזק לכל החיילים ולמשפחות. פורום בוחרים בחיים של המשפחות השקולות, הם עשו גם אחר כך בכיכר פריז בשעה 6:30, הפגנה שבעצם המטרה שלה הייתה, אנחנו בעד להביא את הבנים הביתה, אבל לא תמורת שחרור מחבלים. אנחנו נגד עסקאות של שחרור מחבלים, וצריך לומר שזה מתכתב בד בבד עם מה שהמשפחות אומרות. אריה קינג. כן, בועז. לא רצת, לא נכנסת היום לאיזה כפר להביא איזה אופנוע גנוב, משהו? משהו שהמשטרה לא עושה? יהודה גליק חשב לחכות אותי, והוא סיים... לא אתה. הוא יש לו זכויות רבות. סיים בבית חולים. סיים בבית חולים לצערנו. לא יודע, אני לא נכנס, אבל אתה דווקא לא חיפשת אז כותרת, שלחת להביא את האופנוע, אני עליתי על זה במקרה. האיש שגנבו לו את הטוסטוס, אופנוע, לא יודע מה זה. משטרה, משטרה, כלום, כלום, כלום. עלה עם חבר, נכנס פנינו לכפר, אלה ראו אותו, ברחו כמו שפעם היו בורחים מהנגמשים של צהל בלבנון, והוא החזיר אותו. עם אריה קינג לא מתעסקים בירושלים. לא, צריך לדעת, צריך לדעת. זה נקרא ריבונות. זה נקרא ריבונות. זה נקרא שליטה, זה נקרא... ארץ, הארץ שלנו. זה נקרא מדינה שלנו. זה נקרא. אבל כל האמת שיש בזה גם סיכון. כן, לא, אין סיכון. אין סיכון. יש סיכון לא ללכת, כי אתה מביא אותם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. בועז, זה נקרא להרגיש בבית. כי זה הבית שלי, אז אני נכנס לשם. זה להיות בעל הבית. נכון? להיות בעל הבית. בואו נשים את הדברים על השולחן, ואני מוריד את הכובע על העניין הזה. מוריד את הכובע על העניין הזה, אין מה לעשות. האמת שאני הייתי מפחדת. זרקו פעם אבנים, הנה אני מספר, יצאתי מהרכב בכביש 60, והתחלתי לרדוף אחריהם, כמו משוגע. ולא היה לי כלום, יכלו לגמור אותי, אבל הם פחדו. אבל לא תקרא למשטרה. אז איפה המשטרה שלנו? איזה משטרה? מה את דברת? אתה בא, עוצרת אותו. במחאות של במחאות שמאל. של השמאל. היו עוצרים אותו על עצירה לכביש מהיר. מפריע לתנועה. עם עיתונאים הם לא מתעסקים כל כך, לשמחתנו, אני יודע. לא יודע, אולי כן, אולי לא. אריה קינג, איזה בעיה יש לך עם תוכנית טראמפ? אני חייב לומר שטראמפ דיבר, אני מזכיר את זה, דיברתי על זה פה פעם אחת. כשטראמפ דיבר והציג את התוכנית עוד לפני שראש הממשלה בנימין נתניהו דיבר על התוכנית, הוא זרק שם את ירושלים, וצייצתי עוד לפני ששמעתי את הסוף, משהו בסגנון, לא זוכר בדיוק את הציוץ שלי, משהו בסגנון, תסחור בוושינגטון, לא בירושלים בירתנו. תראה, אני בכלל לא קורא לתוכנית הזאת, תוכנית טראמפ, התוכנית של ביבי נתניהו. Let's face it. זה נכון. התוכנית הזאת הייתה קיימת... זה אתה אומר, אנחנו לא יודעים. אני אומר מידיעה, כי התוכנית הזאת הייתה קיימת על שולחנו של בנימין נתניהו שנים לפני שמישהו בכלל שמע על טראמפ. עוד מימן את בריאן. ממש הרבה לפני. עכשיו, זה מרתיח אותי. כי ביבי נתניהו הגיע לפוליטיקה בזכות ירושלים. הסיסמה שהוא ב-96 השתמש בה כנגד פרס, זה פרס יחלק את ירושלים.
בועז, פרס לא ניהל מסע ומתן על ירושלים, ולא מסר מטר מירושלים. אז ככה... מה יכול היה מוסר? בוא נעשה... הרי אתה מעדיף ראש ממשלה מהשמאל ולא את בנימין נתניהו? תראה, בוא נעשה את הדברים על השולחן. אני חושב שביבי נתניהו הוא ראש הממשלה שמיישם יותר מכל פוליטיקאי אחר את מדיניות השמאל. זה העובדה. אין עוררין על זה. תן לי דוגמאות. מסר את חברון? מסר את אבודיס? הקפיא את הבנייה? לא נותן להרוס בנייה לא חוקית במזרח ירושלים? תמך בגירוש של היהודים מצפון השומרון וגוש קטיף? מה עוד צריך? הוא הפוליטיקאי... אתה אומר את זה כאילו כל האחרים לא. אבל, שמע, הוא מממש, יש אנשים שמדברים, יש אנשים שעושים. אתה מוכן לגלות למי בחרת בבחירות? לא. לא, כיוון. ימינה. ימינה, ימינה? לא, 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 טעות שלי. עכשיו אנחנו יודעים את מי הוא בחר, זה בדיוק מה שרציתי. לא למפלגת ימינה, אבל לימין. לימין, הוא בחר, הוא בחר, הוא בחר. בליכוד? או ליכוד, או יהדות התורה. אין לו הרבה... אני לא בחרתי ליכוד. אז יהדות התורה. עלינו. אני לא יודע איפה, אבל דרעי או יהדות התורה, נו, אין פה הרבה איזה. בוא, אני אגיד לך, בוא. אבל שנייה, לא, שנייה, שנייה, ארי, ארי, בוא, חשוב לשים את הדברים בשולחן. זה לא שאני חולק עליך עכשיו, או נכנס, אני, יש דברים שאני חולק, יש דברים שפחות, אבל בוא נשים את הדברים על השולחן. כולנו מקשקשים ומדברים, וכולנו מצביעים לימין. אתה הצבעת פתק למישהו שתומך במה שראש הממשלה בנימין נתניהו עושה, גם אתה מצביע. לא, אני לא חושב. אז אתה אומר שיש בגוש הזה מישהו שהוא לא תומך? נכון. אבל הצבעת לו. והוא בגוש. זאת בעיה שיש לי עם אותו אחד. זה הברירת מחדל שהייתה לי. אבל זאת הבעיה שלנו, לא אצל חברי הגוש, אצל מי שעומד בראש הגוש, שמסית את הגוש... עיריית ירושלים, עיריית ירושלים, בונה ליהודים ולא לערבים, מה היא עושה? בוא תסביר לי. אני בוא, בוא, רגע, לא, אני רוצה לשים... אני רוצה הדברים על הלשים... קודם כל אני אענה לך לשאלה, אחר כך אני רוצה לחזור לנושא שלשמו התכנסנו פה. חלוקת ירושלים על ידי ביבי נתניהו. בוא נתתת כל ה... הרפל הזה שנמצא פה כמה שנים, בעיני, חלק מהאנשים, בעיניי הוא כבר לא היה 25 שנה, מאז 1996, ביבי נתניהו תומך בחלוקת ירושלים ומיישם את זה. עיריית ירושלים בפועל רוצה לבנות, וממשלת ישראל לא מאפשרת לבנות. מי שמנהל את העיר הזאת בפועל, בנושאים המדיניים, במזרח ירושלים, זאת ממשלת ישראל. אם היום הפקח של עיריית ירושלים רוצה להיכנס לכמה שכונות, 8-9 שכונות במזרח ירושלים, הוא לא יכול להיכנס, לא כי הוא מפחד או כי הוא לא רוצה, אלא כי ממשלת ישראל אוסרת עליו להיכנס. אוסרת עליו. עכשיו, זה לא דבר חדש. זה כבר קורה כמעט 10 שנים. ביבי נתניהו לא מנהל מסע ומתן. רגע, ואם תהיה עכשיו ראש הממשלה החליפי, גנץ. כן. נגיד יהיה ראש ממשלה, הוא לא יהיה, אני לא מאמין. לא יהיה לו את הלגיטימציה. מה הבעיה? ביבי אומר, אני מנהיג הימין. ולכן הוא חושב שהוא רשאי. אז למה הצבעת הימין? לא. אני לא... לא, שלום, לא הייתה... בועז, זה לא... בועז. זה לא צריך לשאול, כי הרוב לא הצביע ממני. בועז, קראנו, אני קראתי פה את הספר. שאז... תראה, אריה, זה בדיוק הבעיה. כשלא מצביעים ימינה, אז בסוף מקבלים מדיניות שהיא לא ימין. ימינה, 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 ימינה לא שם בממשלה. בועז, כן, בועז, אני אענה לך, אבל ידעתי משהו מאוד למצח של הימינה. קדימה. בנט שר ירושלים לא דרכה כף רגלו במזרח ירושלים, למעט פעם אחת, לקבוע מזוזה בעיר דוד. סתו. אוקיי. היחס שלו, וזה לא רק שלו. גם לא טוב. היחס שלו לירושלים הוא קטסטרופה. אני לא רוצה להגיד דברים שאני... של בנט. של בנט. הוא יכל... ומה עם אפק אומן החדש, רפי פרץ? אני יכול להגיד לך שאני מאמין שהוא יעשה יותר מאלקין ויותר מפרץ. אמונה יש לך. אתה עכשיו תגיד לי, בוא רגע, עיריית ירושלים. בבקשה. אתה מרוצה מכל מה שקורה בעירייה? אני אף פעם לא מרוצה. לא מעצמי ובוודאי לא מהעירייה. לא מדבר עליך, אני מדבר על העירייה, ההתנהלות של ראש העיר. בכללי? סליחה, בכללי מאוד מרוצה. זה מהפכה. ממה אתה לא רוצה? ממה אני לא מרוצה? אני חושב שחסר לנו עדיין יותר את היידישקייט של העיר הזאת. מה זה אומר היידישקייט? התרבות צריכה להיות תרבות יהודית, לא להתבלבל ולא להתבייש. למה אנחנו צריכים את כל הנצרות והבוקה המבולקה? אנחנו צריכים להיות גאים ביהדות שלנו, זאת עיר הקודש, איך אני מענה? מה אומר ראש העיר בעניין הזה? איפה המדיניות שלו? הוא חושב כמוני, רק אני מקווה ש... אז מה, הוא כאילו מתנהל כראש העיר של כולם, נקרא לזה כך, לפי ההגדרה? כן, כן, אני מבין אותו, אבל אני חושב שעד גבול מסוים. ואני חושב שזה יקרה, לאט לאט. אני סומך עליו. לאט לאט יקרה. תגיד לי, ריבונות, אתה בעד, נגד? יש לך... בעד ריבונות, ברור. לא, הריבונות שמה מדוברת כרגע. שנייה. הרי היא תעלה, אם היא תעלה, בסדר? כי יכול להיות שבכלל לא, בין נתניהו לגנץ לא יסתדר שם העניינים, אבל היה ותעלה הריבונות הזאת. אני אגיד לך מה שאני יודע. לא מה שמספרים לכולם. כולל ידידי יוסי דגן. שעושה רעש, חבל על הזמן, הוא יודע לעשות רעש,
רעש חיובי וחשוב. כולל מה שאומרים בימינה, הילד שקד שהייתה כאן השבוע. נכון. כל אלה יצביעו בעד. תזכור מה שאני אומר לך, אם לא ישתנה פסיק, הנה, אני מסתכל גם למסך. גם אם לא ישתנה פסיק. רגע, עידית, אני מסתכל למסך, אני מוקלט. כולם, ימינה, סמוטריץ', בן שקד, כולם. טוב, אין שם הרבה, אני לא צריך לספור את כולם. כל אלה שיושבים באופוזיציה, וכל האחרים שעושים את הרעש, יצביעו בעד. אין להם אומץ. אין להם אומץ להצביע נגד. אז בואי, בואי לנו. אני מספר לך את האמת. עכשיו חבר'ה בחדרי חדרים שמדברים איתי בארבע עיניים, זה מה שהם אומרים, האנשים האלה. בועז. אנחנו, מה, הם לא יצביעו בעד, לא יקבלו מנדטים. בועז, אם זאת ריבונות בלבד, אני כולנו תומכים. אבל אם זאת ריבונות, בועז, וזה מה שחסר בהבנה של האנשים, במיוחד הצופים, לא כולם, לא כל הצופים שלכם ירושלמים. צריך להבין, אם זה אומר ריבונות, ובתמורה לכך, 120, בועז, 120 מטר משכונת פסגת זאב, תהיה מדינה פלסטינאית, עם שוטרים פלסטינאים, 250 מטר משכונת גבעה הצרפתית, 40 מטר משכונת נווה יעקב, בועז, מה שההורים שלי חווים בקיבוץ סלומים בעוטף עזה, זה כעין וכאפס לעומת מה שהתמודדו תושבי ירושלים. זה לא צריך עפיפונים, ולא צריך תעלות ומנהרות, ולא טילים. זה ירי ישיר לתוך בתים, וביבי יביא את העוטף של עזה לעוטף ירושלים. וזה יהיה רשום על הליכוד, ואני יושב ראש הליכוד. טוב, אריה קינג, אני מאוד מודה לך, תודה רבה. תודה רבה לכם. איך אני אוהב שאתה מתעצבן, אתה מדליק אותי, אני קצת זה, אני צריך תמיד להתעלק. עוד לא התעצבן. טוב, טור הבא שאנחנו רוצים להראות, רוני לוי, נושא מעניין. נושא מעניין, גרס, הגרס על הפרק. מה שאתם שולחים, אנחנו מעלים, הנה. קדימה. אלן בועז, מה קורה? קוראים לי רוני לוי, אני בן 25, והייתי רוצה לדבר היום על לגליזציה. חושב שבשנת 2020, סליחה, ששרים כמו אמיר אוחנה, אמירי רגב, מימין וגם משמאל מן הסתם שתומכים בלגליזציה, יש אפשרות לקדם את זה, בטח זה רצון של רבים בעם, וזה ימנע גם הורדת תיקים פליליים מיותרים שיצטברו את זה למשטרה. בכל מקרה, אני אשמח להתייחסותכם, אני חושב שצריך לקרות כמה שיותר מהר, תודה. אז מה זה התייחסותנו? כבר הספקתי לכתוב כאן להביאה שלנו, להעלות את משה פייגלין על הקו. בעניין הזה שאת יודעת, הוא היה אמור להיות איזה חבר כנסת או משהו, וטיק טק גם פייגלין... גם הלגליזציה שלא צריך לומר לא... מתקשרים אליו מעולה, וזה יפה. משה פייגלין איתנו על הקו, חבר כנסת לשעבר, אהלן. שלום בועז, מה שלומך? בסדר גמור. תשמע, אנחנו שמחים שאתה איתנו כאן בשידור. תשמע, יש את הנושא הזה באמת של הסיפור הזה. אתה שומע את הדברים. אתה גם, בוא נגיד, לא התמודדת בבחירות הקודמות, אתה יודע, כל שנייה יש בחירות, אבל בבחירות הקודמות מספר 2, נכון? זה היה 2. כן. כי קיבלת את ההבטחה מראש הממשלה. בסופו של דבר אנחנו רואים שזה, אני עוד לא אומר את דעתי בעניין, אבל תגיד, כל הסיפור הזה אולי של לגליזציה, השם הזה, לא מבלבל את הציבור שלא מבין מה אתם רוצים? אולי תעשה לנו סדר על מה מדברים באמת. כן, אני חושב שיש, כאן באמת בלבול. קודם כל, יש בלבול בין קנאביס לבין סמים אחרים, שזה כבר בלבול גדול וקשה. קנאביס זה לא הירואין, קנאביס זה לא LSD, קנאביס זה לא הסמים המסוכנים. קנאביס פחות מסוכן מאלכוהול ומסיגריות. והיתרונות הרפואיים שלו הם גדולים מאוד. הבלבול השני שקיים זה בין קנאביס לצרכים רפואיים לקנאביס לצורכי פנאי. בשורה התחתונה, הבחור ששלח לכם את הווידאו הזה, בעיקרון הוא צודק. האיסור הגורף על שימוש בקנאביס גורם הרבה הרבה יותר נזק מאשר לגליזציה מפוקחת, מדורגת. אבל מה זה מפוקחת, פגל? מה זה מפוקחת? זה אומר שאדם שהוא חולה, הרופא יגיד, הוא יכול לקחת ואז יאשרו לו, או כל מי שלא מרגיש טוב יחליט שעכשיו הוא לוקח. מה זה אומר? תאמין או לא, תאמין או לא, אבל ממש במילים שעכשיו אמרת, בן אדם חולה, רופא יכול לרשום לו קנאביס. חוקקתי, הצעתי, הגשתי הצעת חוק עם משפט אחד, זה הכל. אם בן אדם חולה, רופא שיש לו ידע וניסיון, ומעוניין לעסוק בתחום הזה, יכול לרשום לו קנאביס. מוסמך להגיד לרשום לו קנאביס. ולא הצלחתי להעביר את זה בכנסת, כי בזמנו ציפי, מי שאתה שרת החוץ, ציפי, ברחתי שם המשפחה שלה. מי?
ציפי לבני. ציפי לבני, כן. יש הרבה ציפי, ציפי יש חוטובל. הייתה שרת המשפטים והתנגדה. בכל אופן, אגב, כמה ברור, תמיכה הייתה זה לזה? ברור ש, זה ברור שנגרם עוול קשה מאוד, קודם כל לחולים שזקוקים לדבר הזה. אבל מעבר לכך, גם לגבי האוכלוסייה הכללית, כמדובר באנשים שהם מעל גיל 21, כלומר כבר השתחררו מהצבא, כאשר מדובר שהם יכולים להשיג את זה רק בבתי מרקחת ובכמויות סבירות, לא בכמויות מתחריות, כאשר ברור שזה לא גורם נזק יותר מסיגריות ומאלכוהול, איזו זכות עקרונית יש למדינה לאסור על דבר כזה? כן, בהחלט מעניין. טוב שהנקודה הזאת עוברה. אנחנו, אני מאמין שעוד יהיה לנו עוד תורים בעניין הזה, כי זה דבר שנושא שעולה. קיבלנו עוד אחד כזה היום, אז זה מעניין. בן אדם דתי, וזה היה קודם היה אדם שהוא חילוני. אז בהחלט מעניין הנושא הזה. משה פייגלין, חבר כנסת לשעבר, אני מודה לך על השיחה הקצרה הזאת, אנחנו עוד נדון בנושאים האלה בהמשך מן הסתם. תודה רבה. בבקשה. רגע לפני ההפסקה שלנו, רגע לפני ההפסקה, רק אומר את דעתי בעניין. אני נגד לחלוטין של קנאביס, של גראס, וגראס, ואיך שקוראים לכל הקומבינות של אחד גראס, אחד קנאביס, נגד כל הצטה להקטנר, הדברים האלה. אני נגד זה ככל שמדובר להנאה. אני לא רוצה לראות מישהו על ההגה, כמו שאני לא רוצה אותו לראות אותו שיקור, אני לא רוצה אותו לראות אותו בעי. ורפואי, אני הכי בעד שבעולם, אני מכיר את הנושאים, אני מכיר את המקרים. אנחנו נצא להפסקה קלה, ומיד נחזור עם התורים שלכם, מיד. האולפן הפתוח, חזרנו חברים החלק האחרון של התוכנית. גלידת פיסטוק לא בשעה הזאת, אני רואה שאת מגיבים לי כאן על זה, לא בשעה הזאת, גלידה זה משמין, מוקדם יותר. תתקשרו לאהוד ברק, יגיד לכם בדיוק איך, אם הוא זמין. אם הוא לא מתחבר, בסדר, דווקא מתאים עכשיו לכל ה... טוב, אני רוצה, עכשיו ברצינות, יום ראשון, ביום ראשון החל מהשעה 3, כאן בערוץ 20 אנחנו נהיה משדר סופר סופר מיוחד וחשוב, אולי חשוב ביותר, אל תשליחני לעת זקנה, כל הנושא של הזנחת הקשישים הבודדים, רצוי וחשוב שתעקבו אחר השידור הזה, רק מתחילת השנה. מעל 60 קשישים מתו בביתם, כשהם היו לבד, עריריים, לבד, ועד שזקה לא הגיעו אפילו לפרק אותם, החבר'ה האלה שעושים עבודת קודש מדהימה, משי זהב ידידי ועוד חבורה של אנשים באמת נפלאים בארגון הזה. יום ראשון, החל משלוש, משדר מיוחד, אל תשליחני, חברים, תעקבו אחר המשדר הזה, יחד כולנו נחבק את ה... הגיל השלישי. נקרא לזה כך. שצריך לומר, לא היה להם כאן. נכבד את ההורים שלנו, ואת ההורים של ההורים שלנו, ואת אלה שבלעדיהם לא היינו כאן. וצריך לומר שהתקופה האחרונה של הקורונה הפכה אותם לעוד יותר מבודדים ועוד יותר בודדים, ופרויקטים רבים שתמכו בבני הגיל השלישי ועזרו להם, ועדיין אנחנו שומעים, גם על ידי זקה, כמו שאמרת וציינת, שכל הזמן יש זקנים עריריים שמגלים אותם רק אחרי כמה ימים. וצריך להאיר פה את המודעות שלנו, לדפוק על הדלתות של השכנים, לוודא שהם נוכחים, קצת לפתוח כן. את העיניים. טוב, בואו נתקדם חברים התורים שלכם. אתם יודעים מה, הנה עכשיו נושא... קדימה. צריך לעשות עליו תוכנית שלמה. קדימה. משה שטה שהוא חבר מועצה ברמלה. איש יקר, קדימה. רבים שואלים אותי באמת... מה עוצמתה של קהילת יהודי אתיופיה? אז אני אומר בצורה שאינה משתמעת לשתי פנים. קהילת יהודי אתיופיה זו אחת הקהילות הכי חזקות, הכי עוצמתיות, הכי ערכית שיש. ואנחנו רואים באמת את התרומה האדירה שלה, של הקהילה הזו בחברה הישראלית, בכל המישורים. בין אם זה בצבא, בין אם זה בתעסוקה, בין אם זה בעשייה ציבורית, בין אם זה בעולם הפוליטי. בכל תחומי החיים, קהילה הזאת משולבת ותרומתה ניכרת מאוד. גם אם ישנם כאלה רבים, חלק מהחברה הישראלית שעדיין לא מכירה בעוצמה של הקהילה הנפלאה הזאת, אני חושב שהגיע הזמן שהחברה הישראלית תכיר באמת שקהילת יוצאי אתיופיה היא אחת הקהילות הכי חזקות שיש כאן במדינת ישראל. תודה רבה. עידית, אני מתחבר לכל אות, לכל דבר, אני חייב לומר לך. כן. עברנו שנה... עצובה, גם עם הסיפור בקריית חיים. נכון. גם עצובה למשטרה. אני לא נכנס עכשיו לפרשנות, אני לא בית משפט, לא נכנס לפרשנות. אני אישית עברתי טרור בתקופה הזאת. מישהו הפיץ תמונה שלי
שגם אני קורא לדרוך, אז שהיה עם דוד הנחלאוי, והפיצו זה כאילו אני קורא לה לאתיופים בכלל, הנושא הזה שאני בכלל אחד שמתנדב עם כאילו אתיופים, אבל לא משנה, העניין שלי לא חשוב האישי פה. אבל אני תמיד בא ואומר, יש לנו כל כך הרבה מה ללמוד מהקהילה הנפלאה הזאת. אין ספק. חג הסיגט הזה, מי שעוקב אחר, קודם כל באו לכאן, הם באו לירושלים, לא אמרו באו לישראל, הם באים לירושלים. אתיופים, בני הקהילה האתיופית שנוחתים בישראל, שמגיעים לארץ, אני לא מדבר על אלה שהלכו יחפים פה ועברו מסודן, ממקומות מטורפים, מי היה עושה את זה? כן, הכמיהה שלהם לארץ, הם נוחתים כאן, הם שוכבים על הרצפה, קוראים ומנשקים את האדמה. נכון. מי עשה את זה אצלנו? אתה יודע משהו מיוחד? אנחנו ישר רצים לדיוטי פרי. אני חייבת להגיד לך שאותם קסים של הקהילה הזו משמרים מנהגים מיוחדים, שהם אפילו מתקופת בית שני, תרבות מדהימה, שיכול להיות שלא תמשיך ולא תעבור הלאה. אנחנו רואים שאותה קהילה של היום מאוד משתנה ומאוד מתערבבת בתוך התרבות הישראלית. ויכול להיות שאנחנו נזכר באותה תרבות ומנהגים שאנחנו לא משמרים ולא זוכים ללמוד אותם מאותם קייסים, אתה יודע, מקוריים, אני אומרת, אולי נזכר בזה קצת מאוחר מדי, וזה יהיה פספוס. כן, אריאל קופי כותב לנו כאן על הקהילה האתיופית, אני חותם על כל מילה של הדובר, משה שטה, שהוא חבר מועצה ברמלה. אישי. ואולי אני אגיד פה משהו אישי שבאמת, אני גם אני חוטא בו, אתה יודעת מה? לא. גם אני חוטא בו. אנחנו לפעמים מדברים על מישהו, ואתה אומר, האתיופי. מה זה האתיופי? אנחנו כולנו ישראלים. עליי לא אומרים, סבתא שלי בא מהונגריה, לא אומרים עליי ההונגרי. נכון. ואנחנו כולנו, קל לנו, נוח לנו. מה זאת אומרת האתיופי? אנחנו באנו לפה לישראל, כולנו ישראלים, כולנו יהודים. אגב, אני חייב לומר, זה לא ממקום של גזענות. זה ממקום של חינוך אידיוטי. נכון, אתה יודע. זה חינוך אידיוטי, ואני רק אגיד לך ברמז, שרי חינוך, היו גם מהבית היהודי, ולא טיפלו בעניינים האלה. התרבות הזאת... לא טיפלו. יש כאלה שידעו, בשמאל, ידעו להוציא את המילה קושי מהלקסיקון. זה נכון. אפילו להתנגד לה. כולם חוששים לומר, זרק איזה משהו, מוקה, זרק את המילה מוקה, פיני גרשון המאמן, מה זה, מה עשו עליו הלאום? אבל אומרים כאן אתיופי, וזה לא חס וחלילה כללה, זה יפה, זה אחלה עדה, זה יופי של דבר, אבל כולנו ישראלים. שאלה גם איך אנחנו... כמו שאני לא המוצא ההונגרי, או ש... הוא הבולגרי, אני לא אומר לו ברחוב, הבולגרי הזה. אנחנו כולנו אחים, כולנו יהודים, הגיע הזמן שגם את הנושא הזה, כולל בני הקהילה, גם הם צריכים לדעת, כי גם הם אומרים, אני מבני הקהילה. בסדר, אבל כולנו יחד. אני רוצה להוסיף לך משהו על זה. היום שמעתי את אילנה דיין בבוקר, כשנסעתי ככה, כשעליתי לירושלים, היא ראיינה את אחד ההיסטוריונים האפרו-אמריקאים, לוני ברנץ', והיא אמרה, והוא אמר משהו יפה, הוא אמר שזכויות אדם מנצחות כשאנשים חוצים קווים. ואז היא שאלה אותו באמת על כל מה שקורה היום בארצות הברית, והוא אמר לה, תשמעי, בעולם שאני ירשתי היום, יש הרבה יותר הזדמנויות ושינוי בשיח ממה שהיה אצל הוריי. ואני מאחל לבנות שלי שהעולם שהם ירשו יהיה כבר אחר, ועם הרבה יותר זכויות ועם שיח קצת אחר. אז נאחל את זה גם לנו. שיח קצת אחר. טוב, בואו נקפוץ לנושא שעכשיו עומד על הפרק שוב. הזיה, הזקנים בצהל, עם גלעד לוי מפתור זקן. ערב טוב בועז, נעים מאוד. אני רוצה להעלות בפניך נושא כאוב שעלה בימים האחרונים, והוא ביטול פטורי הזקן בצהל. יצא הנחיה לא חוקית שמחייבת חיילים, מפקדים, לוחמים, לגלח את הזקן שלהם, גם אם יש להם פטור זקן חוקי קיים. אני לא מבין איך במדינת ישראל ב-2020 מכריחים חייל יהודי להתגלח. זה מחזיר אותי לתקופות אפלות. פשוט אני מבקש ממך, אם אתה יכול להעלות את זה לדיון, זה ישפיע באופן ישיר על אלפי חיילים היום. קיבלנו עשרות פניות כבר אלינו בימים האחרונים, חיילים טובים ששומרים על הגבולות, לוחמים, שחושבים להיכנס לכלא בשביל לשמור על הזקן שלהם ועל הזהות שלהם. אני לא מבין מה הבעיה שחיילים יגדלו זקן, אם אתה דתי, אם אתה חילוני, לגדל זקן מכובד לתפארת מדינת ישראל. תראה, תמיכה מעניינת שמגיעה מחילונים, אין לו שום עניין פה בעניין הדת, הוא בא גם ממקום הדת של חייל שצריך, אנחנו מדינת היהודים, אומר את זה, זה חבורה נפלאה של אנשים שנקראים פטור זקן, הם פועלים למען ביטול פקודת הזקן, כל הנושא הזה. זה סוגיה עם זקן, לגמרי. כן, הם גם מנגישים את הידע לחיילים שידעו מה הזכויות שלהם, זה שוב עולה הסיפור הזה, עכשיו עם אמיר, עם כוכבי, ששוב, זה פוגע בחיילים, אני זוכר, אני טיפלתי באמצעות 04-04, לפני שנתיים בערך, אני לא זוכר בדיוק את הזמנים, לוח הזמנים, ב-1,500 זקנים של חיילי צה"ל. מנעתי הורדה של 1,500 זקנים. מסיבה דתית? עכשיו אני חייב להגיד לך,
כן, מסיבה דתית. היו כאלה שפנו אלינו, פתחנו ב-04, השתגענו עם הנושא הזה, עבדנו ממש מול דובר צה"ל, תביא לנו זה, תראה לנו מי, עבדנו ממש אחד אחרי השני. היו כאלה, אני אומר לך, היו כאלה שנכנסו לפרופיל שלהם, ואתה רואה שהוא לא צריך גדל זקן בלשון המעטה. לא טיפלנו, אמרנו לצה"ל, אנחנו בזה לא מתעסקים. יום שישי, אני מקבל טלפון מבני ישיבות שצריכים לצאת הביתה, המפקד שלהם עוצר אותם בכניסה, עד שכולם לא מורידים זקן, אף אחד לא יוצא הביתה. בני ישיבות! בני ישיבות! המפקד הזה היה צריך להיכנס לכלא, לא עשו לו כלום, היה צריך לשבת בכלא. כל החיים שלו, הבושה הזאת, להוריד זקנים ליהודים, ולהם עליהם אתם לא יוצאים הביתה, לבני ישיבות! הרי כל העניין שלהם זה לא חבר'ה שמשחקים, זה חבר'ה שעם הזקן הזה כל החיים. תורתם אומנותם, כל הדברים האלה מסבירים, אבל זה מה שהיה. תראה, אנחנו יודעים שהיום... בוא נתן לזכר במשהו שקשור ל... היום הזקנים זה לא רק עניין דתי, זה גם חלק מאיזושהי אופנה. וצריך להגיד, הרבה שחקנים, הרבה אנשים באמת משאירים זקן, ועל זה חלק מהמלחמה. ובאמת, כשאישרו את הזקנים, אז אתה יודע, פתאום עכשיו זה הפך קצת יותר גורף לכולם, ועוד אנשים אחרים משתמשים בהם. אז מה שניסו לתקן, אתה יודע, מנסים לתקן בלעשור לכולם. איזשהו ניתוק מאותו רציונל. אז כשמתנתקים את רציונל, גם הניתוק חזרה... אני אגיד לך, אני אומר לך, אנחנו ממש לפני סיום, אני אומר לך, אבל לכאן הבעיה. הבעיה שלנו, שוב, מגיעה לנבחרי הציבור, לנבחרי הציבור. היה לנו סגן שר הביטחון, שהיה אחראי על הדברים האלה בצבא. מכירה אותו טוב, קראו לו אלי בן דן, הרב אלי בן דן. אז הייתה בעיה? כן, מה הייתה? אצלו, הוא לא טיפל בזה בכלל, הוא לא עשה כלום. היו פונים, אבם, לא היה עונה לי בכלל. לא ידע מה לענות לי. איך יכול להיות הסוגיה? מזוזות, 6,000 מזוזות חסרות. דובר צהל הפנה אותי אליו, אמר, הוא אחראי. עברו לי גם את ההתנהלות, באמת הוא אחראי, זה היה תפקידו. מה עם המזוזות? מכרז, הוא אומר לי. מכרז בענייני הלכה? כאילו מה, שאתה בא למטול ידיים אם אין לך עכשיו את הספל שקנית באיקאה, אז אתה לא נותן ידיים? ואז שאלתי אותו שאלה. הרב אם אני מספר פה, אף אחד לא יודע. שאלתי את הרב אלי בן דן, ביקשתי בקשה לתגובה, ושאלתי אותו, האם כבוד הרב אלי בן דן חושש מליברמן, שהיה שר הביטחון אז, חושש מליברמן, יותר מאשר הוא ירא מהקדוש ברוך הוא. מה הוא ענה לך? הוא השתולל, הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו. אבל זה לא רק הוא, זה גם הרב הצבאי. השתיקו אותו עם בגץ. אם הרב הצבאי מפחד מבגץ, ולא ירא מהקדוש ברוך הוא, פחות לפחות, זה לא נראה טוב, אני יודע שאני אומר דברים שהם קשים וכואבים, אבל לא רק אני אומר אותם, אומרים אותם קצינים בתוך הצבא. קצינים בתוך הצבא אומרים את הדברים האלה, וחשוב... זהו. לומר אותם. טוב, בואי ברשותך, אנחנו תמיד ביום חמישי, אני מארח כאן את הרב אבישי, והפעם זה מגיע בצורת טור. פרשת השבוע. בעלותך. הרב. פרשת בעלותך. רש"י אומר, להגיד שפחו של אהרון שלא שינה. אהרון הכהן הגדול, רש"י משבח אותו, שבכל יום ויום הוא היה מדליק את הנרות במנורה בבית המקדש. מה השבח? סך הכל להדליק את הנרות. מסביר המהר"ל דיסקין, רבי יהושע לב דיסקין, רבה של ירושלים, שהשבח של אהרון, שבכל יום ויום הוא עשה את זה כאילו זאת הפעם הראשונה. נלמד מזה גם אנחנו, שאנחנו עושים דברים, נעשה אותם בכל יום כאילו זאת הפעם הראשונה. בהתרגשות, בהתחדשות מתמדת. שבת שלום. כבוד הרב אבישי, תודה רבה לך. רגע לפני שנסיים, עידית. כן, קדימה. קראנו כאן מה מתכנן השמאל, נכון? חשפנו מהקבוצות. קדימה, והנה, ומה... חסמו את צומת אבן גבירול, דוד המלך, בדיוק כמו שכתוב כאן. משטרת ישראל... מעכשיו, משטרת אחד ישראל לאחד. ידע מזה. אנחנו נתנו להם את החומר, והנה זה קורה. הנה זה קורה. והנה זרקו גם בקבוקי תבערה. אני חושב שזה פחות, כי הם חוששים עכשיו אחרי החשיפה. אבל חברים במשטרה... אז אתה לא תתפלא. יכולתם למנוע את הסיפור הזה. אני עוד לא יודע איך זה, לאן זה התפתח, אבל מפגיני שמאל שעכשיו בוא שמה... בוא נתקווה שלא התפתח יותר מדי. כן, מה זה נקווה? בואי נק... אני... שוב, יש חוק במדינת ישראל, בואי איפה? נקווה... שהמשטרה תעמוד... שמשטרת ישראל תטפל בנושא הזה... ברצינות ובעדים. ב10%, רק ב10% מה שעושה עם החרדים. כמו שהיא מטפלת בהפגנות של החרדים, שגם לא בסדר, אני לא אומר. אבל גם אמרת שיש שר חדש. אבל תטפלו כמו כולם בכל הדברים האלה. זהו, חברים, עד כאן, אנחנו ממש לפני סיום. תמשיכו לשלוח לנו תורים ל-054, אני רואה גם במהלך התוכנית, אנחנו מקבלים כאן לא מעט תורים, 054-307-0000, הנושאים שמעניינים אתכם. לאט לאט ככה שאנחנו נתרגל לפורמט הזה, נקרא גם קצת יותר תגובות מהבית. אל תדאגו, לא שכחנו, הכל יהיה בסדר, אנחנו יחד איתכם. בונים את התוכניות, הכל בשבילכם. זה היה, אגב, רעיון שלכם לשלוח תורים, ולכן בישלנו את הנושא הזה בצורה כזאת. ובשמחתי זה עובד יפה, הרבה הרבה שולחים אלינו. ממש רגע לפני הסיום, כמו בכל שבוע, יום חמישי, אנחנו רוצים להודות לחיילינו היקרים, חיילי צה"ל היקרים שפועלים בים, באוויר, ביבשה, גם היום הדיווחים, לפחות מסוריה, אנחנו לא... דיווחים זרים, עובדים, פועלים,
הכל בשבילנו כדי שאנחנו נוכל כאן לחיות בשקט. תודה לכם, חיילי צהל היקרים, אנחנו אוהבים אתכם מאוד. עידית, כוחה של התמדה. תודה רבה, בועז. תודה רבה. תודה רבה לכם. שיהיה שבת שלום לכל עם ישראל, רק בשורות טובות. המשיכו לעקוב אחרינו כאן בערוץ 20. ובריאות. וניפגש בכל התוכניות שלנו. המשך צפייה מנה. לילה טוב, שבת שלום.